גם כותב ישר מוחה, כי זה מרגיש לי לא נכון. המצב משפיע על האומנות, על הלב ההיגיון. כמעט כל ערב הזקה מוצא את עצמי מול החלון. נשארים חזקים מול האויב, מהדרום עד לצפון. משבעה באוקטובר ועד היום קשה לקהל את המספר. מתפלל שזה חלום, אבל השטן חזר. רואה יותר מדי אדום ומתפלל ליום פחות אכזר. דרמה ולחץ בכל מקום, אבל ממשיך להיות מואר. קשה להשלים עם המציאות כשבחוץ יש מלחמה. כל המדינה וחיילים, ולי נשאר לשאת תפילה שלא יהיו עוד נפגעים, זאת בקשתי היחידה. כל היום כותב מילים, בקושי קם לעבודה. מנסה להרגיע את המוח, מנסה להישאר רגוע, אבל החמאס פועל בכוח ומארגן פה עוד פיגוע. פתאום כולם רוצים לברוח לבית מלון לסוף שבוע. ביתר נופלים אסור לשכוח, הרטו על זה בקעקוע. שהם תוקפים אכזרים כפליים, אין פה מה לדפוק חשבון, אין חשמל וגם לא מים. יורקים אש כמו דרקון, מטוסי קרב עוד בשמיים במטרה להחזיר את הביטחון. רעל בעיניים, לא נוותר, בסוף נביא את הניצחון. סוף סוף לקחתי עיפרון, הרגשות על המחברת, את המחסום כתיבה פתחתי וחזרתי למסגרת. כל פעם כשפחדתי ישר ברחתי לחוברת. עם ישראל החי ולא שכח, תסתכלו למעלה, זאת הכותרת. עם ישראל חי.